אדם עם המון בעיות, ואין לי מושג איך אתה כל כך אופטימי שהבאת אותם רק בפתק. יש הרבה יותר מהפתק. תראה, בוא נפשט את כל הפתק הזה, בוא נתמצת אותו. אפשר? אה? אפשר? יודע מה? בוא נדבר אחרת. כל בעיה שכתובה פה יש אותה גם לי. סגור? סגור. כל בעיה שיש פה יש אותה גם לי, ויש אותה לכל אחד אחר, ואפילו לאלוהים יש אותה. לכל אחד יש אותה. נכון. השאלה היא מה אתה עושה איתה. עכשיו, כשאני אומר מה אתה עושה איתה, אני לא מתכוון להגיד שיש אותה גם לי, ואני יודע להתמודד איתה במובן של לפתור אותה, שלא יהיה לי אותה. עוד פעם, זה לא גם לי היו בעיות והיום אין לי. זה גם לי יש בעיות, היה, הווה ויהיה בעיות, ואני יודע שיהיה לי בעיות, אבל אני חווה אחרת את הבעיות. יפה, לכן, מה המכנה המשותף של כל הבעיות האלה? עכשיו תסתכל. עכשיו תסתכל. כל אחת מהבעיות שהבאת פה, כל אחת מהבעיות שהבאת פה, אם הייתי שואל אותך, האם הבעיה הזאת היא טוטאלית, היית אומר לי שלא. נכון. האם אתה באופן אובססיבי, אבל טוטאלי, שאתה מוכן למות למען זה? לא. יש לך בעיות, אבל לא טוטאלי. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, ואתה מרגיש שזה עוד תוקע אותך בחיים, אני מניח, נכון? אתה אומר, אם בלי זה, מה אז? הכל טוב. אז אתה טועה. בלי זה לא יהיה לך חיים. אני מנסה להסביר לך עוד פעם, זה החיים שלך, ובזכותם יש לך חיים. כל מה שכתוב פה בבעיות, זה הדברים הטובים והרעים בחיים שלך, וזה גם הדברים הטובים. בזכות זה יש לך חיים, ובזכות זה יש לך כיף בחיים, ובזכות זה יש לך סבל בחיים. אתה מבין? אתה גם אמרתי עכשיו, אתה כן. חושב שזה הבעיה, ואם אנחנו פותרים את זה, אז אין בעיה. אבל אם אנחנו פותרים את זה באמת, אין חיים. אתה קשה לך להבין את זה אולי, אתה תבין את זה בסוף. אני רוצה את כל התפיסה שלך לשנות. כשאתה מלכתחילה, תהיה מרוצה מזה שיש חסרונות. תנסה את הפרספקטיבה עצמה לשנות. אתה אומר, תקשיב, יש לי 100 בעיות. אני לא אומר, יש לי 100 בעיות. אני אומר, תקשיב, יש לי 100 בעיות. יש לי 100 משחקים לפתור. בעיה זה משחק. לפתור. עכשיו אני אשאל אותך משהו אחר. יש בעיה שאתה מוכן, האם יש בעיה מפה שאתה מוכן למות, נגיד לדוגמה, נגיד אובססיה, לסדר דברים במחשב? אני לא מוכן לעמוד בשביל שום דבר. עכשיו אני אשאל אותך הפוך. האם יש משהו שאתה מוכן למות בגללו? האם אתה אומר, תקשיב, אם האובססיה הזאת לסדר דברים במחשב ממשיכה, אני מתאבד. יש משהו פה שאתה אומר, אם הוא ממשיך אני מתאבד? לא. גם לא. זאת אומרת, זה לא, אין פה שום דבר שאתה חושב שהוא הכי טוב, אין פה שום דבר שאתה חושב שהוא הכי רע. אין פה שום דבר שאתה אומר, תקשיב, אם אני לא סוגר את זה עד השלישי, אתה רואה אותי? אני מאבד קברות, תבוא להלוויה. אין פה משהו כזה. אין משהו כזה. זאת אומרת, שאתה לא באמת חושב שזה רע. אתה חושב שזה גם רע. עכשיו, אתה גם לא חושב שהאובססיות האלה הן כל כך חשובות, כי אם היית חושב שהן כל כך חשובות, גם היית מוכן למות למענן. כאילו, אתה לא מוכן למות למען האובססיה, זאת אומרת שאתה לא חושב שצורך, אתה אם את דוגמה, נגיד, נגיד, צורך ב... מה? סקס. נגיד, צורך בסקס. אתה מוכן למות למענו? לא. אתה מוכן למות בגלל שאין לך אותו? גם לא. זאת אומרת, אתה לא חושב שהוא טוב, שהוא רק טוב, ואתה לא חושב שהוא רק רע. אם היית חושב... מה זה מוכן למות למענו? אם אני אמות אז זה לא יהיה למעלה? לא, אם אתה מוכן לעשות הכל עד כדי מוות כדי להשיג את הדבר? יש פה משהו שאתה אומר, אני... אתה שואל אם אני מוכן לשלם כל מחיר. כן, אתה אומר, בין אני... מובך לצאת לרחובות ובטלוויזיה ששימו אותי ואני אגיד, אני רוצה... העיקר איקס. סקס. לא. לא. עכשיו, האם אתה, עכשיו, אוקיי, זאת אומרת, אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה, אבל אתה לא חושב שזה הכי טוב בעולם. אתה לא חושב שלמען זה שווה להקריב הכל. נכון. זאת אומרת, אתה לא חושב, אין פה שום דבר שאתה חושב ששווה רגע, אבל אין פה גם שום דבר שאתה אומר, אם אני לא אשיג אותו, אז אני מבחינתי למות. יש פה משהו כזה? יש פה אירוניה מסוימת. אני פשוט מאמין איפשהו. שאם אני אשלם כל מחיר, אז כלומר המחיר יהיה שלא יהיה לי את זה. אתה מבין? למשל, זוגיות סקסי, התחלנו לדבר, אז אם אני אעשה כל דבר, למשל אני אביך את עצמי עד כדי זה, כדי להשיג את זה,
אז המחיר של זה יהיה שלא יהיה לי את זה, בגלל שאני יובח מדי וכולה אף אחד לא יוצא אותי. אז זה... אתה לא מבין מה אני אומר. אם התוצאה הייתה שיש לי את זה, אז אני מוכן לשלם כל מיני. מבין מה אני מנסה להעביר לך מסר, תנסה להקשיב עוד פעם. יש בחיים שתי בעיות אפשריות. או שיש משהו שאתה לא רוצה אותו, או שאין משהו שאתה רוצה אותו. זה אתה מסכים איתי? יש ואין, או שיש בחיים שלך משהו שאתה לא רוצה, או שאין בחיים שלך משהו שאתה רוצה שהוא יהיה. כן. התפיסה שלך כרגע אומרת, חושבת, שאם יהיה את מה שאתה רוצה, ולא יהיה את מה שאתה לא רוצה, אתה תהיה מאושר. נכון? נכון. אני אומר לך שאתה טועה. זה מה שאני מנסה להסביר לך. אני מנסה להסביר לך דוגמה. אני רוצה, אתה אומר שאתה רוצה בחורה, ואין לך נגיד. נכון. אתה רוצה 100 מיליון דולר, ואין לך. מצד שני, אתה לא רוצה שיהיה לך בעיה מסוימת, ויש לך את הבעיה. נכון. אתה אומר שאם רק נחליף לך את האין ויש, תסתדר. נכון. ואני אומר לך שזה לא נכון. אוקיי. תקשיב, אתה, המלחמה שלך היא להשיג את מה שיש, להשיג את מה שאין לך ואתה רוצה, ולהיפטר ממה שיש לך ואתה לא רוצה. ואני מסביר לך שאתה טועה בגישה שלך. אני מנסה לשנות לך את התפיסה. אני רוצה להביא לך תפיסה אחרת. אני רוצה להסביר לך שאם כל מה שאתה רוצה יהיה לך, אם אתה תגיע לסנכרון מלא, שמה שיש אתה רוצה. אני לא אהיה כאילו. אתה לא יהיה לך קיום, לא יהיה לך משמעות. זאת אומרת, כל החיים נמצאים איפה שיש את מה שאתה לא רוצה, ואין את מה שאתה רוצה. עכשיו אני רוצה להסביר עכשיו. אם כל דבר שאתה רוצה לא היה, אם כל מה שהיית רוצה לא היה לך. כן. תראה, אם כל מה שאתה רוצה היה לך, ולא היה לך שום דבר שאתה לא רוצה אותו, אני אומר לך שהיית נעלם. כן. עכשיו, גם הפוך אבל, גם הפוך. אם כל מה שאתה רוצה לא היה לך, וכל מה שהיה לך לא היית רוצה, גם היית נעלם. היה לך מקסימום רב, היית נעלם. כן, נכון. זאת אומרת, שמאחר שאתה פה איתי, זאת אומרת, שלא כל מה שיש לך אתה לא רוצה, ולא כל מה שאתה רוצה אין לך. נכון. והחיים נמצאים בדיוק בנקודה הזאת, שתמיד לנצח נצחים נצחי אבסולוטי טוטלי, תמיד, ever, forever, תמיד, אתה תמיד דברים שיש לך לא תרצה, ותמיד דברים שתרצה לא יהיו לך תמיד, היום, אחר, מחרתיים, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד שנה, בעוד מיליון שנה, 100 מיליון טריליון, תמיד. זה החיים. ביום שתקבל שכל מה שתרצה יהיה לך, אתה לא ידיל אותי לך יותר משמעות לחיים. אני מנסה לשנות לך את הפרספקטיבה. אתה רואה פה אויבים. אתה אומר, זה הצרות שלי, אני חייב להיפטר מהם. זה לא נכון. ואז זה מדכא אותך. עכשיו תבין. עכשיו, אם אתה תבין את מה שאני אומר, מה הבנת מה אמרתי? קודם כל, מה הבנת מה אמרתי? אני מנסה קודם כל שתבין, אני לא מנסה לפתור לך את זה עכשיו, אני מנסה להסביר לך, אני לא חושב שאפשר לפתור את הכל. אני הבנתי, הפתק לפתור הזה... לפתור את הכל זה ייפתק אחרי 3,000 שנה, וגם לא ייפתר הכל וגם תהיה בעיה. הפתק הזה יוצר את התנועה, הוא גורם לי לעשות דברים, הוא גורם לי לזהות, לתחושת משמעות, ל... בזכותו אתה מדבר איתי עכשיו. נכון. אם הכל היה מושלם, אז לא היה כלום. כאילו... או אם הכל היה לא מושלם. נכון. ופעמים, כל מה שיש היית רוצה. וכל מה שאין לא היית רוצה, או להפך, או שכל מה שאין לא היית רוצה, לא משנה. בקיצור, אם היית מגיע לחוסר סביעות רצון מלאה, או לסביעות רצון מלאה, בשני מקרים היית נדפק. מה אתה מבין? שמע, אני מבין את זה לוגית, הבעיה היא שאני לא מאמין לך, כאילו. או שאתה לא מבין, אתה לא חווה את זה. אני לא חווה את זה, ו... אני רוצה להגיד לך משהו. אני כאילו צריך להתנסות כדי לראות שבאמת, וואלה... תקשיב. אין בן אדם בעולם, אולי חוץ ממני, שהתנסה בזה שכל מה שהוא ירגיש, שכל מה שהוא רוצה יש לו, ושכל מה שאין לו הוא לא רוצה. אין הרבה אנשים שהתנסו בזה. אני מנסה להסביר לך את ההיגיון שבדבר, ואני רוצה להסביר לך עוד משהו, תקשיב אותם. אם אתה תגיע למצב, תקשיב טוב, שאתה אומר, זה מה שאני רוצה ככה, בדיוק, תאר לעצמך שאתה מגיע למצב שאתה רוצה בדיוק את מה שקורה. בדיוק מה שקורה אתה רוצה, אוקיי? אז אין לך יותר משחק, נגמר המשחק, אין יותר מה לעשות. גם אין תחושות טובות. אין תחושות טובות, נכון, אין רעות, אין שום תחושה רע ואין שום תחושה טובה. תחושה טובה זה ש...
אני חושב שהולך לקרות משהו טוב. לא, או, או שאתה זוכר שלא רצית משהו ועכשיו יש לך אותו. אם אתה 100% מרוצה במציאות, אז אין לך שום טוב, אין לך שום רע. וגם הפוך, אם אתה תגיד למטה שאתה לא רוצה שום דבר פה, אז גם כן אתה לא תהיה לך משמעות, כי אתה תתאבד, בסדר? עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, תקשיב. אבל אם אתה תבין את מה שאני אומר עד הסוף, מה יקרה? אתה גם תהיה בבעיה. אני חייב להסביר לך גם את זה. אם אתה תקום בבוקר ותבין את מה שאמרתי עכשיו עד הסוף, לכאורה לאיפה זה מוביל? למצב של לקבל את החסרונות. מה שאני אומר עכשיו, זה מוביל לקבל את החסרונות. אבל גם זאת בעיה. למה? כי מה אני אומר לך? תקשיב, אם אתה תרצה, אם כל מה שאתה רוצה יהיה לך, אתה לא יהיה לך משמעות. אז אתה אומר, אז בשביל המשמעות, אני צריך לא לרצות שיהיה לי את כל מה שאני רוצה. זה כאילו ידחוף אותך למקום שתהיה מרוצה מזה שיש לך בעיות. אבל אם אני רוצה מזה שיש לי בעיות, אז... אז עוד פעם נגמר המשחק, נכון? ולכן חייב שאתה לא תבין אותי. כן. אתה צריך להבין אותי חצי. אני מבין. אם אתה תבין אותי עד הסוף, גם ידפקת. כן. כאילו, אם אתה תבין עד הסוף, וואלה, אם יהיה לי את כל מה שאני רוצה, זה ידפוק אותי, מה שיקרה, אז מה שיקרה, שאתה תרצה את כל מה שיש לך. כי אתה תפסיק לרצות לשנות, ואז בדיוק תגיע למה שאנחנו לא רוצים שתגיע. לכן אתה כאילו צריך להבין אותי ולא להסתכל על זה. אתה כאילו צריך להגיד, דוגמה, נגיד אתה קם בבוקר, איזה בסה, אין לי זה וזה וזה, אתה פותח, רגע, ולי מי לי את כל מה שאני רוצה, לא יהיה לי משמעות, טוב, אז מה? ואז זה גורם לך לרצות את זה. אתה אומר, טוב, אז מה זה משנה? טוב, עכשיו נגמר, אני רוצה לשחק, איזה בסה, יש לי זה, בוא נפתור אותם. אתה מבין מה אני מנסה לומר? אתה כאילו צריך לעבוד על עצמך פה במשהו. יש פה שתי פרספקטיבות שאתה צריך לתחזק אותן. פרספקטיבה אחת אומרת, תראה, אם אתה תבין שלא משנה מה יהיה לך, אתה תמיד תרצה משהו אחר. אני עכשיו, לא אני, אבל בעיקרון, אפשר לסדר לך 50 בחורות, 1,000 אפילו, את כל הכסף, את כל הזה, את כל הזה, את כל הזה, ואתה יכול להיות בדיכאון, נואש ואומלל, ובא לך להתאבד ולמות מזה שמשהו. וזה לא יש, בחור קראו לו שלמה, הוא כתב ספר. שלמה המלך, אתה מבין? אבל זה לא רק הוא, האנשים הכי עשירים בעולם, האנשים השחקנים, המוצלחים, שהם כן מוזיקאים, שהם כן מבטאים את עצמם, שיש להם את המעריצות, שיש להם את הכסף, שיש להם את זה, הם מה הם רובם, או חלקם הגדול, מדרדר לסמים ומתאבד, בדיכאון וכאלה. מה זה אמר? מה זה אומר? מה אתה חושב? שאתה לך שזה לך, זה לא יקרה? מה אתה חושב? שאם עכשיו הייתי מרגיש לך את כל הפנטזיות שלך, אתה יודע איזה רקני אתה מרגיש? עכשיו, לאיפה זה אמור להוביל אותך? למצב שבו תגיד, וואלה, אז אני שמח בחלקי. אבל אם תהיה שמח בחלקך, אז עוד פעם נדפקת. אוקיי, אבל... אז עוד פעם יגמר לך המשחק. אוקיי, אבל למה אני לא יכול ליהנות מהאתגר? כלומר, יש אתגר. כי אתה חושב שאתה חייב להשיג אותו, כי אתה לא מצליח להבין שזה לא משנה. אבל אם זה לא משנה, אז אני אגדיר מטרה. מטרה היא לגרום לך לקום בבוקר וליהנות מהדבר הזה. ליהנות, להישאר עם הבוקר וליהנות מהם. אז יש תחומים מסוימים? לא, בתחומים גם שאתה לא רוצה בהם. מה שאתה רוצה זה, אנחנו באלה שאתה לא רוצה שתהנה מהם. באלה שאני לא רוצה שאני אהנה מהם? אני רוצה להביא אותך למצב שתגיד, וואלה, יש לי פה משחק שחמט שאני צריך לפצח אותו, שככה תתייחס לזה. ככה להתייחס לזה, כמשחק שחמט. עכשיו, למה משחק שחמט לא מלחיץ אותך? כי אתה יודע שאתה לא חייב לפצח אותו. אתה יודע, אם אני רוצה, אני מעיף אותו ולא חייב לכלום. זאת אומרת, שאם היית מבין שאתה יכול במכה אחת להגיד, אני לא חייב לאף אחד שום דבר, אני טוב איך שאני, אני בסדר, אז היית אומר, וואלה, יש לי משחק שחמט לפצח אותו. נכון. מה הבנת? שאם הייתי יכול להסתכל על זה מהמקום הזה, אז לא הייתי מזוהה. לא. כלומר, המשחק שח לשחמט? איך לי שאלה, נגיד שיש מחשב שמייצר משחקי שח, כאילו הוא מייצר לך משחקים, אתה מה מתכוון? אוקיי. מחשב, שהוא אומר, הוא כאילו מייצר לך תלוח, והוא אומר לך, אתה עכשיו צריך לנצח משהו. כן. הוא יכול לייצר לך אינסוף משחקים אפשרי. כן. הוא מייצר לך משחק, זה משנה לך איזה משחק אתה משחק? לא כל כך משנה, זה גם משנה, גם לא משנה. עכשיו, ככל שהמשחק יותר קשה, הוא הופך להיות יותר מעניין. אבל אם אתה לא מצליח לפצח אותו, אז אתה מדוכה. אבל אז מה אתה אומר לעצמך? זה רק משחק, זה לא משנה. נכון. יפה.
הבעיה שלך, זה משחק שחמט, אתה קיבלת פה משחק שחמט. אבל אני לא יכול להגיד... אתה קיבלת פה משוואה במאה... אני לא יכול להגיד לעצמי, זה רק משחק עם כל מה שיש למשחק. כלומר, אני צריך גם משהו אחר, אני צריך להגיד טוב, אני יכול לסגור את המחשב, אני לא חייב לשחק את זה בכלל, אני יכול... אבל אם אני כל הזמן במשחק... אין לי לאן לברוח. אתה אומר, כי המשחק, אני יכול לזרוק אותו, ללכת לישון, אבל זה איפה לזרוק אותו, אני אלך איפה שאני לא הולך, זה יש לי בעיה. נכון. אתה יודע לאיפה אתה יכול לברוח מפה? לשום מקום. בדיוק. שום מקום זה גם משהו. מסביר לך עוד פעם, המקום של ה... לא יודע כלום, הכל שווה, הכל אחד, זה גם משהו, מה אתה לא מזלזל בו? מה שחסר אצלך זה בחוויה שהמשחק שחמט, אתה יודע, כשאם אתה רוצה אתה לוחץ, אתה עושה כיבוי, ויש עוד אופציה במשחק שחמט, שאם אתה לוחץ הוא גם מראה לך את הפתרון. יש במשחק שחמט, טוב, מה הפתרון? הנה, זה הפתרון. נכון. ולך, שני דברים אין לך על זה. אחד, אין לך אפשרות לחבות, שתיים, אין לך אפשרות לבדוק טוב מה הפתרון. כי זה כאילו משוואה במתמטיקה במאה נעלמים. כאילו יש משוואות במתמטיקה, אתה נתנו לך משוואה במאה נעלמים. עכשיו, אני אומר לך מה הפתרון, והפתרון זה גם הכיבוי. אם אתה שואל את עצמך על כל אחד מהדברים פה במכה אחת, לא משנה מה רשמת, מחויב או אפשרי, אני חייב זה. או אפשרי, חייב או אפשרי, חייב או אפשרי, חייב או אפשרי, וואלה, לא חייב כלום. סגר, סיימנו את המשחק. סיימנו את המשחק, לא משנה כמה נעלמים יש בפנים. עכשיו, אם אתה מבין את זה ותחווה את זה, אז עכשיו תוכל לשחק עם זה, זה משחק. זה המשחק שלך. בגלגול הזה פה זה המשחק שלך. תסביר לי מה הבנת אותי. אתה היית בטוח שאנחנו הולכים לדבר על משהו אחר, נכון? שאנחנו נתחיל לחפור, ולמה, וזה. כן. ולמה דיברתי חלק? אני רוצה לחפור גם. אני ראיתי שהבאת, אני רואה, אתה רואה? זה המשחק שלך. נכון, אני רוצה לשחק במשחק. אבל תחווה אותו כמשחק. אבל אתה חווה אותו כאילו יורים בך. כן, אני חווה כאילו יש בעיה. זה גם משחק. אני חווה כאילו יש בעיה. אבל אתה מצליח, אני רוצה, תקשיב. אני ראיתי, הבאת כזאת רשימה ארוכה, אמרתי, הכי טוב, בוא נחתוך את הראש, ובוא נשרוף את הנייר וסגרנו את הסיפור. אני מסביר לך איך לשרוף את הנייר בחוויה שלך, איך אתה יכול את הנייר הזה לשרוף? זהו, אבל יש פה נושאים שאני מאמין ברגע האמת ש... אוקיי, זה יוצא דופן. אני אומר, זה לא, זה משהו אחר, בזה... תקשיב, אני מסביר לך משהו. כל דבר שכתוב פה בנייר, לא משנה מה. לא משנה מה. אתה אמרת שאתה רוצה לשנות את הגישה, נכון? אתה רוצה שינוי פנימי, נכון? אז אל תמשוך אותי החוצה, אני מנסה למשוך אותך פנימה. אני אין לי בעיה שתמשוך אותי החוצה, אבל אתה רוצה פנימה, נכון? אז אני מסביר לך. אתה צריך להגיע למצב שאתה מתחיל עם בחורה בשביל הכיף. נכון. איך אתה יכול להתחיל עם בחורה בשביל הכיף? אם אתה לפני שאתה מתחיל איתה, למה אני רוצה להתחיל איתה? כי, מהסיבות. ואז אתה עובר על כל אחת מהסיבות. זה מחויב ואפשרי, זה מחויב ואפשרי, מחויב ואפשרי. מה זאת אומרת זה מחויב ואפשרי? האם אני חייב להשיג את זה? או שרק אני מותח, אני יכול להשיג את זה? האם אני חייב להשיג את זה? דוגמה. אני רוצה להשיג בחורה כי זה ייתן לי דימוי חברתי, כי זה ייתן לי הרחצית, כי זה... אוקיי. אני חייב לחשוב שאני שווה, אני חייב לחיות הרבה שנים, האם אני חייב להיות בריא, האם אני חייב שאוהבו אותי, האם אני חייב? תשובה, לא, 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 אתה לא חייב, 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 כלום אתה לא חייב. וואלה, לא חייב כלום. עכשיו, אם אתה לא חייב כלום, אז... אז גמרנו, אז אתה לא חייב כלום, עכשיו אתה יכול להתחיל איתה בשביל הכיף. כן. תסביר לי מה הבנת אותי, ותחזור על זה מיליון פעם עד שתבין אותי עוד יותר טוב. אני מסביר את נוסחה, 100% עובדת, נוסחה עובדת לך 100%, זה הנוסחה המתמטית, צ'אט, צ'אט. אוקיי, בוא נראה, בוא נראה. זה, אני אתן לך עוד דוגמה, נגיד שאני משחק שחמט. כן. נגיד שאתה משחק שחמט ואתה אומר... לא יודע מה לעשות. אני אומר לך, יש פתרון שלא משנה איך הלוח נמצא, זה פותר אותו. אתה לוקח את הלוח והופך אותו. אתה כאילו פשוט הופך את הלוח, זורק את הכלים וגמרנו, ואין משחק. אני מסביר לך איך הופכים את זה. אתה לוקח את כל הכלים. אני לא רואה את הלוח, אני ככה קרוב, אני לא רואה שיש לוח בכלל. לא, החיים שלך זה, נכון, החיים שלך זה הלוח. כל אחד, אין לי פרספקטיבה לראות שיש לוח. אז אני נותן לך עכשיו את הזווית. כן, אני מנסה. אני מסביר לך, איך אתה כאילו החוצה. כמו להגיד שיש לך גם בהדמיה של הלוח, הוא אומר לך, אתה רוצה לראות את זה מפה, אתה רוצה לראות את זה מפה, אתה רוצה לראות את זה משם. אני מסביר לך איפה הכפתור, שכשאתה לוחץ, אתה רואה את זה משם. כן. אתה רואה את שני הצדדים. אני מסביר לך, ואתה אפילו יכול לעשות זווית, איזה זווית שאתה רוצה. האם אני חייב משהו? אוקיי.
עכשיו, התשובה שלי עכשיו היא ש... מה האמת? אל תעשה לי קופינות. מה האמת? האמת היא שלא. האמת היא שאני לא חייב כלום. זאת האמת. האם אתה מבין שאם אתה עד הסוף תלך עם המחשבה שאומרת אני לא חייב כלום, לא תהיה לך משמעות לחיים? לא תהיה לך משמעות מוגדרת לחיים, אתה מבין את זה? האם אתה מבין שבגלל זה זה טוב שאתה לא מבין עד הסוף? כן. אוקיי. אבל בגלל שאתה לא מבין עד הסוף, אז אתה נלחץ. מהדברים שאתה חושב שאתה חייב. אבל אם היית מבין עד הסוף שאתה לא חייב, אז גם לא היית עושה אותם, אז לא היה משחק. מה הבנת? הבנתי שהדברים שאני חושב שאני רוצה, כלומר, החוסר הבנה שלי, בוא נגיד, החלקי או לא משנה מה, הוא מה שנותן לי את המשמעות. אבל מצד שני, מה הוא נותן לך? גם את הלחץ, את הנרבים. כן, נכון. ואם היית מבין עד הסוף שאתה לא חייב שום דבר, אז גם לא היית מתאמץ. נכון. ולכן יותר טוב שאתה לא מבין עד הסוף. עכשיו, אתה צריך להיות מסוגל לשלוט במנגנון של כמה אתה מבין שאתה חייב או לא חייב. כי אם אתה מרגיש לחץ, אתה הולך ללא חייב. אתה מרגיש שאתה רוצה לשחק את המשחק, הולך לחייב. מה הבנת? אתה צריך כלי שאתה כאילו שולט בעוצמה של להבות. שאתה יכול להגיד, לחצתי, אני רוצה לחזור אחורה, לא חייב כלום. אתה יכול להגיד, בא לי לשחק, אני חייב. אנחנו יכולים לקחת איזה דוגמה, לראות איך... כן. אתה מבין, כי יש פה נושאים שאני... מה שאתה רוצה. אני מבין את זה בכללי, אני קשה לי להבין את זה על דברים שאני מזוהה איתם מאוד. דוגמה, מה הנושא, אתה רוצה? דוגמה, בוא נדבר על עצבנות בלתי נשלטת, או סבבה, משהו כזה. מה שאתה רוצה, עצבנות בלתי נשלטת? כן, אתמול היה לי יום כזה, הייתי עצבני, ולא הצלחתי לחשוב צלול, ולא ידעתי מה לעשות, וניסיתי, אתה יודע, אני... עשיתי לחשוב מה שעשיתי... אבבל תמוח, שאתה בן אדם... הייתי עצבני פשוט, הייתי ככה, הייתי, זזתי מגוף, הייתי כאילו, אני צריך משהו, אני צריך, לא יודע מה אני צריך בחורה, לא, אני צריך זה, הייתי כאילו בנרבים. תקשיב, איך קוראים לזה? למה, קיר? כן, מה יש פה? מה יש פה? כן. בטון. לא, מה זה? מה זה? קיר? קיר, יפה. עכשיו, כשאתה אומר את המילה קיר, מה אתה מרגיש? רגש ניטרלי, נכון? כשאתה אומר, הייתי עצבני, אתה לא אומר את זה כמו הנה קיר. נכון. אתה מבין? אתה מדבר על זה מפרספקטיבה שיפוטית, שעצבני זה רע, שעצבני זה בעיה. אמת או לא אמת? מה שאמרתי עכשיו? כשאתה אומר הנה קיר, ואני בסך הכל מספר סיפור שהנה קיר. כשאתה אומר הייתי עצבני, אתה לא מספר את זה כמו הנה קיר. אתה מספר, לא, הייתי עצבני, וזה, אתה כאילו חווה את העצבים. מה הבעיה בעצבני? אז תהיה עצבני, מה קרה? מה זה שונה מקיר? מה זה שונה מהייתי מאושר? הייתי עצבני, הייתי מאושר? מה זה משנה אם הייתי עצבני או מאושר? מה זה משנה בכלל? לא, אני לא יודע, זה בלתי נסבל, אני גם ניסיתי לחשוב את המחשבות האלה. זה עצבני, זה זה. אבל זה לא מעביר את זה, אבל עדיין, צריך משהו וכאילו משהו מבחוץ שיפתור את זה. אל תרמה. זה לא מעביר את זה? בגלל שאתה חושב שאתה צריך משהו מבחוץ שיעביר את זה. חלס, שום דבר מבחוץ. אתה תשב עם עצמך, שאתה עצבני, אז מה אם אני עצבני? עד שתראה שזה לא בעיה. זה שום בחוץ, שום כלום. אם אתה גבר גבר, אתה עושה את מה שאמרתי לך, שאתה עצבני, אתה אומר, אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? אתה אומר, אבל אני אמות, אז מה? אבל אני אשתגע, אז מה? אז מה? לא משנה מה קורה לך. זה לא המחשבה. המחשבות הן ש... שאני לא חייב להיות עצבני, שזה היה יכול להיות אחרת, שאני... אז מה אם אתה לא חייב להיות עצבני? ואתה עצבני בכל זאת? כן. אז מה? אתה אומר, אבל... ולמה? ככה, כדי שתרגיש רע. מה הבעיה בזה? אלוהים שונא אותי ורוצה שאני ארגיש רע. הנה, זה התשובה. באותו זמן אני 100% חושב שאני צריך לפתור את זה. למה? בוא עכשיו נבדוק את זה עכשיו. למה? למה? למה צריך לפתור את זה? כן, אתה עצבני, למרות שאתה יכול להיות... אתה אומר, אבל אני לא חייב להיות עצבני. נכון? ועכשיו תתעצבן עוד יותר. בדיוק. וזה מה, בדיוק. כי אם הייתי נולד נכה, אתה לא טוב, נכה? אתה אומר, אני אבל לא נכה, אני יכול לרוץ, למה אני לא רץ? נכון. יפה. עכשיו הצלחנו להשיג את מה שרצינו, שהוא יוכל ושלא יהיה לו. עכשיו הוא באמת מתעצבן. זה מה שרצינו.
אני ואלוהים ביחד בהתייעצות. אמרנו, אנחנו רוצים שהוא יתעצבן. אמרנו, אם נהרוג אותו, הוא לא יתעצבן. אם נגרום להיות נכה, הוא לא יתעצבן שהוא לא רץ. מה שאנחנו נעשה, אנחנו גם ניתן לו פוטנציאל, וגם נעשה שלם ממשותו. ככה, דווקא, למה? ומה יצא לנו מזה? שהוא יוכל לסבול באמת, שהוא ירגיש את הסבל. וזה מה שאנחנו רוצים, כי אנחנו מניאקים, רשעים, מנובלים, ארורים, אוהבים, מתוחכמים, טיפשים, לא משנה למה בכלל. אז זה אתה המצב. אתה אומר בעצם, לסבול, סבול. אתה יכול להתענג על הסבל, אתה יכול להתענג על הסבל, להגיד איזה כיף, איזה סבל חד פעמי. אתה יכול להגיד איזה סבל, כי זה, כל סבל הוא, חד, הוא מיוחד. כאילו, כי אף פעם הוא לא נומה לקודם, כי תמיד או שהוא יותר או שהוא פחות. אתה יכול להתענג על הסבל, אתה יכול להגיד, בסדר, בוא, אני סובל, כאילו, מבחינתך אתה לא יודע כלום. מבחינתך אתה לא אכפת לך שהגוף יישרף בעצם, לא מעניין אותך בכלל. אתה יכול להגיד, ואתה יכול גם לסבול מזה, לסבול עוד יותר. אתה יכול גם לחמם את הלהבות. ואני מת שזה ייגמר באותו זמן. לא, אתה מת שזה ייגמר, יפה, ועכשיו תקבל את זה שאתה מת שזה ייגמר או שזה לא נגמר. תקשיב, אני מנסה לתת לך פרספקטיבה, שתשנה לך את כל הסיסטמה. שאתה ממש תתייחס לחיים האלה כמו למשחק, שתשחרר את הנרבים שלך. שתבין שהכל פה זה רק אפשרי וזה לא מחויב. שום דבר לא מחויב, לא מחויב להיות מאושר, לא מחויב להרגיש טוב, לא מחויב להיות בריא, לא מחויב לחיות, לא מחויב כלום. שום דבר לא מחויב, הכל אפשרי. אתה רוצה שאני אשקר אותך? קח כדורים. בסדר? לא משקר לך, איך את האמת? אתה רוצה לדעת האמת? האמת היא ששום דבר פה לא מחויב, שום כלום. בעוד 100 טריליון שנה אני ואתה לא נהיה פה, לפני 100 טריליון שנה אני ואתה לא היינו פה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, יקרה לך מה שאתה רוצה, זה לא משנה, המציאות תמשיך לשרוד איתך, בלעדיך, ככה או ככה, ככה או ככה, זהו. מתאים לך או לא מתאים לך, זה המצב. Okay. אני רוצה שאתה תיגש לחיים במקום אחר, מהמקום שמבחינתך אתה קודם כל שותק, עכשיו אתה מתחיל לשחק. תסביר מהר עד כך. זה מקום סתם של אדישות. לא של אדישות, זה הרבה יותר גרוע. סוג של מוות, טוטלי, מוחלט. כן. רבי נחמן אמר, החוכמה מאין תימצא. הוא אמר, אך מי שחכם, משים את עצמו כאילו הוא לא נמצא בזה העולם כלל. אם אתה היית חכם, היית מתייחס לעצמך כאילו אתה לא פה. מה אתה אומר? מאתגר, מאתגר. אתה מבין מה יצא לך, אני אהיה לך את הפרספקטיבה הזאת, אתה מבין? שאתה תוכל לבחור, תהיה לך בחירה חופשית מה אתה רוצה ומה אתה לא רוצה, עכשיו אין לך בחירה כי אתה משועבד. לא, הבחירה תהיה... אין לך עכשיו בחירה, כי אתה פועל לפי אילוצים. אתה כרגע פועל לפי אילוצים. נכון. יפה. אם יהיה לך את מה שאני אומר, אתה יכול לבחור, אני רוצה, כי אתה יכול לשלוט במנגנון. ההבדל הוא שאני אהיה לא מגיב. כלומר, אם עכשיו אני מגיב לעצבנות, אני לא צריך... אז אני אשב, וכל פעם עדיין אני אגיב, אבל... אני לא אמרתי לך אל תגיב, לא אמרתי לך תהיה רק אדיש, אמרתי שתהיה לך את היכולת להיות אדיש. אתה לא הבנת אותי כנראה, אני לא אמרתי תהיה אדיש. אבל שם אני חותר בעצם, למה שאני לא רוצה ליישם את הדבר הזה? אני מסביר, כי יבוא לך לשחק, כי יבוא לך ליהנות. כן. יבוא לך לסבול. למה? זה כמו לשאול למה העולם קיים. אני לא מנסה למשוך אותך למקום שתהיה אדיש. אני מנסה למשוך אותך למקום שתוכל לבחור האם להיות אדיש. מה הבנת? הבנתי שיש עוד אפשרות. לא, אני לא מנסה למשוך אותך לאדיש. אם הייתי משוך אותך לאדיש, הייתי אומר לך מה שאמרתי לאותו בחור, לך תתאבד. שאמרתי לאותו בחור שלפי השיטה שלו, אם המטרה זה לא לסבול, אז שיתאבד. אני לא מנסה להביא אותך למצב של לא לסבול. אני מנסה להביא אותך למה שאתה יכול לבחור. אם אני לא רוצה לסבול בשום פנים ואופן, אז אני שואל את עצמי מחויב אפשרי, ואז אני מגיע שאני לא חייב שום דבר, ואז אני סבב. אם בא לי לשחק, אז אני אומר, לא נכון, אני מחויב, למרות שזה אתה משקר, אתה אומר, אני חייב להשיג אותה, למרות שאתה לא חייב להשיג אותה. זהו, מה זה שלך משחק? מה אתה אומר? אני
אני אומר שאני צריך למצוא דרך עם עצמי להבין את הדבר הזה לגבי כל תחום. דוגמה. דוגמה בחורות, דוגמה... חוסר מיקוד של הרעיונות. אוקיי. אז מה? אז מה? אז מה קרה? אז יש לך חוסר מיקוד. פה מת איש עם חוסר מיקוד. מה הבעיה? אז אני יושב ולא עושה כלום. אז מה? תפסיק להיות קוקו, אז מה? אז אני רוצה לעשות את זה. אז מה? למה? אתה רוצה ואל תעשה. אז מה? מי אתה שתחליט מה טוב ומה לא טוב? שאתה אומר, יש לי רעיונות טובים. מי החליט לך שהם טובים? אולי אלוהים יושב ואומר, מי הוא שהוא דופק לי כל הזמן את הביזנס? שישתוק כבר, שישב כמו כיסא, שיפסיק לזוז. אתה אומר, לעשות סדר עדיפויות, תוכנית עבודה. מי אמר לך צריך תוכנית עבודה? מי החליט את זה? כישרון. מי אמר שאתה צריך לבטא את הכישרון? פוטנציאל. מי אמר שצריך לבטא את הפוטנציאל? יכול למלא לך את החיים. מי אמר שאתה צריך לבטא את החיים? מי אמר את זה? האם אתה מוכן לשחרר לגמרי? אני מנסה להביא אותך למצב שתשחרר לגמרי. דוגמה, אני לא יודע מה לבחור, בסוף אני לא בוחר כלום, נכנע לפתאומיות או לפתטיות? לסתמיות. אוקיי, מה רע בלהיכנע לסתמיות? מה רע בזה? אז תיכנע לסתמיות, אז תחיה חיים סתמיים, סתם. כמו שיש כיסא, יש עוד אחד. מה הבעיה שלך? מה זה הגאווה הזאת? אני לא עושה לך, אני מאמין שיש... זה לא בקטע אישי, אני רק מנסה... אני מנסה לזעזע אותך קצת. אני... כל מה שאני מדבר איתך, אני דיברתי עם עצמי פעם, לפני שנרגע, לפני שהמחלת נפש שלי התרפאה, אני... זה מה שדיברתי עם עצמי. שאני מאמין שיש לי משמעות, שאני אמור... אבל נחמן אמר, אני לא יודע מה צריך לעבור על הבן אדם עד שישקטו השמרים שבמוח. יש לך בתוך הרוח כאילו פק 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 פק, הוא אומר, מה צריך לעשות כדי שיש שקט, שקט, חלס, שקט. הוא אומר, אני לא יודע מה צריך, האם צריך המון להתאמץ או צריך שאלוהים ירחם עליך? ואז הוא אומר, כנראה צריך גם וגם. ואז הוא אמר, מה זה נקרא שהשמרים שבמוח נרגעו? הוא אומר שלא יהיה אצלך הבדל בין חיים למוות, לקבר, לעולם הזה, לעולם הבא, לזה שאתה תמיד אחד. מבחינתך, לא משנה מה קורה, אתה שתקת. תשמע, אני מפחד בגישה, מצד אחד, אפשר לקחת את זה במקום טוב, אני מפחד שיהיה ושהיא תזיק לי. למה? אם יהיה לך אותה, היא לא יכולה להזיק לך. יכולה, כי אז אם לא אכפת לי כלום, כלום לא משנה. אז... זה לא יכול להזיק לך. אני יכול עכשיו לקחת סמים, אני אומר, זה לא משנה. אתה קצת קופו. אם זה לא משנה, למה שתיקח סמים? בן אדם לוקח סמים כי הוא אומר זה משנה, לא כי זה לא משנה. זה. מה זהו? מה זהו? אם מפספסים את הדקות, אז זה עלול להזיק. וזה יכול לדפוק לך את החיים. אז קודם כל, זה לא אם אתה תעשה את מה שאני אומר, זה אם אתה תעשה את מה שאני אומר, אבל לא בדיוק. אבל אם אני אעשה את מה שאתה אומר בדיוק, אני פשוט לא אזוז לשום מקום לעולם, אני עכשיו יישב עד שאני אומר. אבל הנה אני זז. הנה אני זז, אתה רוצה שאני אזוז? הנה זז, הופ הופ. למה לזוז? הנה, טוב אני זז, בכל זאת. אתה יודע למה אני זז? כי אני רוצה לזוז. אז אתה לא הולך עם זה עד הסוף בעצם. אני אבל לא בכלל, אבל אני לא אומר, אבל אני לא מתלונן שרע לי, אני מסביר לך שאם לא ימצא חן בעיני, אני אלך לשם, אבל אני לא צריך את זה. אז בגלל שרע לי אני צריך כאילו להתאבד נפשית? אתה מבין מה? כאילו... אתה צריך בתוכך לשבת, עכשיו נגיד, ולחוות פעם אחת שחרור מוחלט. פעם אחת תחווה שאתה באמת לא חייב שום דבר. ואחר כך תעשה מה שאתה רוצה. אחר כך אתה חופשי לעשות כרצונך החופשי. מה אתה מבין? אתה מאמין באלוהים? אתה לא יודע? אני לא יודע, אבל כן. זה לא משנה. אני מאמין. כמה אלוהים אתה מאמין שברא את העולם? כמה יש? אחד. יש לך רק אלוהים אחד? בעיניך? עכשיו, אתה מוכן להתאמץ למען אלוהים? אתה מוכן כל בוקר לקום בשבילו, להתפלל, ללכת ללמוד תורה, אתה מוכן להתאמץ למענו? אתה מוכן להיות חולה למענו? למענו? למענו, בשבילו. רק ייקח הוא ביקש, אתה מוכן? לא, אני אגואיסט, אני מרוכז בעצמי. אתה קצת... אני רוצה שהוא יתאמץ למענו. אתה קצת קוקו, כי זה האלוהים שלך. כן.
יש לי אלוהים שאומר, אני צריך לדעת מה לבחור. ואתה סובל בגללו, ואתה מתאמץ בגללו, ואתה מתחרפן בגללו. זה אלוהים, זה רשימת האלוהים שלך. פה אלוהים שלך נמצא בנייר. יש לך אלוהים שאומר, אני חייב לעשות ככה וככה. קדוש, ולמה אני חייב? לא יודע. ככה אלוהים אמר, ככה אני רוצה, בלי סיבה. ואתה משתחווה לרצון שלך, ואתה עובד אותו, ואתה מתאמץ למענו, ואתה סובל למענו. יש לך המון אלוהים, אני אומר, המון, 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 המון. מה הבנת מה אמרתי עכשיו? שאני עובד אלילים. לא, אבל מה, לא, אבל אתה מבין את זה, אתה חווה את זה, אתה מבין את זה? אני מבין לגמרי. זה האלוהים שלך, זה הערכים שלך. עכשיו גם יש אלוהים, איך קוראים לו? איך קוראים לו? רבי נחמן. מה ההפך של יש לי אלוהים? שאין לי אלוהים. אתה יודע מי אלוהים שלי? כלום. אתה יכול להגיד שאין לי אלוהים? אתה יכול להגיד שיש לי אלוהים והוא כלום. האלוהים שלי הוא כלום. אני מוכן להתאמץ בשביל כלום, אבל בשביל כלום גם לא צריך להתאמץ. אתה מבין? האלוהים שלי, מה שאני חייב זה כלום. עכשיו הכל, עכשיו הכל אפשרי. כן. מה אתה מבין? אתה פה רשמת את רשימת האלוהים שלך. כן, נכון. את רשימת הדברים שלמענם אתה מוכן לסבול, את רשימת הדברים שבגללם אתה סובל, את רשימת הדברים שאתה חושב שאם תצליח להקריב למענם משהו, אז תקבל איזה תועלת, את רשימת האלוהים שאתה חושב שהם אוהבים לך גשם, כמו פעם. או תופעות שיש שאני רוצה להיפטר מהם. זה אותו דבר. אותו דבר. זה כמו להגיד, אני מאמין שאלוהים, זה ההפך, כי להגיד שאתה רוצה להיפטר מאובססיה, זאת אומרת שאתה חושב שחוסר אובססיה זה האלוהים. נכון. אם אני רק אצליח להגיע אליו, לפגוש את האלוהים, אז יהיה לי טוב. לא נכון, זה לא נכון. יש אלוהים אחד ויחיד שהוא כלום, אתה חייב להתחבר אליו ולהבין אותו ולהתעדד איתו. אבל זה כולל הכל. זה כולל את האופציה להשתגע, זה כולל את האופציה לצאת מדעתך, זה כולל את האופציה להכל. פעם אחת תשחרר. להיות מוכן... הכל אבל. לתת לזה להיות, מה שזה. נכון. הכל אבל, כולל הכל, פעם אחת. אלא מה זה פעם אחת? זה לא פעם אחת. שתחווה את זה הכוונה. לא. אתה לא צריך ביום יום להיות בזה. כן, אוקיי. הכוונה היא שתחווה את זה, ואחר כך אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו, תראה, האלוהים הזה שהוא כלום, הוא זה שיוצר את הכל בתכלס. למה? כי הוא כל כך חופשי, עד כדי כך שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כן. עכשיו, תגיד, למשל בחורות ואנשים וזה, אני יצא לרחוב, אתה אומר, ובצדק, שזה האלוהים שלי, החברה, דיברנו על זה באחד הפגישות. לא, לא, מה האלוהים שלך? המשמעות שאתה מייחס לאותם דברים, זה האלוהים שלך. כן. מה אם אני לא מצליח לראות את זה? כלומר, שזה ה... אתה לא מצליח לראות את זה? אז הנה, אתה יושב פה ואני מראה את זה. לא, עכשיו אני מצליח לראות את זה. לא, לא, אז הנה, בוא תנסה להבין, למה אתה לא רואה את זה בזמן אמת? זהו, זאת באמת השאלה, אני מתבלבל, זה נראה, אתה יודע, הבחורה נראית כל כך יפה, והיא כל כך זה, ואני כאילו, אני לא יודע מה קורה שם באותו רגע, אני מתבלבל, אני שוכח את עצמי, אני שוכח כל דבר. כמו לא היה מישהו שדיבר על זה, שבדיוק דיברנו על זה, אוקיי. נו, נו, ש, ואז, האם אתה מבין מה טוב בזה שבזמן אמת אתה שוכח את מה שאני מסביר לך פה? הטוב זה שיש לי את החוויה. נכון. כן. יש לי את החוויה. אם אתה בזמן אמת, כשתראה מולך את הבחורה הכי יפה בעולם, אתה תראה מולך קיר, אתה תאבד את החוויה. נכון. אז מה אתה רוצה? אני רוצה להפחית את החוויה, אני לא רוצה שזה ישתלט עליי עד כדי כך. זאת האמת. לא בטוח. למה לא? בוא נדוק, למה לא? יכול להיות שזה תחושת המשמעות הגדולה ביותר שלי, שאני אוהב... אם אתה רוצה להפחית, מה שאתה צריך לעשות זה למשוך ביום יום. אם אתה אומר, תקשיב, לא מעניין אותי כלום, אני רוצה שכשבחורה עוברת שנראה מולי קיר או חצי קיר, בסדר? עכשיו, אתה צריך להכניס את הדברים לפרספקטיבה. זה מה שאני רוצה. אבל אני מסביר לך איך עושים. לא, קודם כל זה לא נכון, כי אתה אמרת שאתה לא בטוח שאתה רוצה להפחית. לא, לא באמת. לא, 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 לא. אני לא בטוח, אבל אני חושב שכן. אני לא בטוח. אני ניסחתי פה משהו לא נכון. אוקיי. כשאמרתי להכניס את דברים לפרספקטיבה, איזה פרספקטיבה? מי החליט מה הפרספקטיבה הנכונה? אין פרספקטיבה נכונה. אין איזה פרספקטיבה שהיא האמת. אתה בוחר איפה אתה רוצה להיות.
אתה יכול להגיד, הבחורה הזאת זאת אלוהים, ואם אני אפגוש אותה אני אגאל. אתה יכול להגיד, לא, זאת השטן, ואם אני אפגוש אותה יהיה לי רב. אתה יכול להגיד, זה לא משנה, כלום. אין איזה אמת, אין אמת מוחלטת, אין אמת שאומרת, זאת האמת. אין זאת האמת. אתה יכול לבחור מה, איך אתה רוצה להתייחס. עכשיו, אם זה חשוב לך, עכשיו, אם זה חשוב לך, תקשיב טוב. אם זה חשוב לך, להגיע למצב שכשאתה רואה בחורה, אתה מתייחס אליה כמו חצי קיר, זה אומר שאתה צריך כל דבר בחיים שלך. אם אתה אומר, כן, זה חשוב לך, נגיד שכן. אתה צריך מעכשיו, מתי אתה הולך לראות בחורה פעם הבאה? מחר נגיד? נניח. עוד מעט. לא, נניח עוד 5 שעות. אתה צריך בחמש שעות הקרובות, כל פעולה שאתה עושה לבדוק שאתה לא מוציא אותה בפרופורציה. ואז אם אתה תעשה את התרגולת הזאת, אז גם כשתראה את הבחורה אתה תהיה בפרופורציה. מה זה כל פעולה? דוגמה, אתה מגיע הביתה, אתה מסדר את השולחן. אתה אומר, רגע, אני חייב לסדר? לא, לא מסדר. אתה לא יודע מה אתה עושה, אני חייב? לא, לא עושה. זה בעיה לדבר על פעולות, כי אני בדפולט שלי לא עושה פעולות, לא עושה בכלל. לא, לא עם בחורות, בכלל, בחיים. אני לא רוצה לבחורות. דיברת שאם אני לא רוצה להוציא אותה מפרופורציה, דיברת על בחורות. לא, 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 אמרתי שאם אתה רוצה להגיע למצב, שאפילו אם יזרקו אותך באש, אתה תחווה שזה לא משנה, או להגיע למצב שאם תראה בחורה זה לא משנה, אוקיי? נגיד לשלוט ברגשות, אתה צריך לעשות תרגולת לפני כן. לשחק עם זה. לא, אבל, אבל בדברים יותר קטנים. בדברים יותר קטנים. אוקיי. נגיד אתה מגיע הביתה עוד פעם. מה אתה עושה כשאתה נכנס לבית לדבר ראשון? שם פפתחות פה, זה שמה... נגיד, שם את הפפתחות, לא, אבל יש כבר, האם יש עוד שאלה? מה אני צריך לעשות? אני צריך לסדר משהו במחשב עכשיו. לא, לא, אני שואל שאלה, נגיד שאתה שם את המפתח, נגיד, נגיד דוגמה, נגיד אתה לוקח את המעיל ושם אותו. איפה אתה שם אותו? זרוק אותו לספה, אתה עולה אותו על זה. אופי. מה יותר קל? זרוק אותו לספה. מה יותר קשה? לתלות אותו. למה? אתה חייב לתלות אותו? לא. אז אל תתלה אותו. כי אם אתה תולה אותו, אתה בעצם אומר לעצמך שאתה רוצה להתאמץ ולסבול בשביל משהו שאתה לא חייב לעשות אותו. אני צריך דוגמה... הנה, נתתי לך דוגמה. זה אני בעיה, אני לא... איזה דברים קטנים אתה עושה, אני שואל שאלה, איזה דברים קטנים אתה עושה ביום יום שאתה לא באמת חייב לעשות אותם? הכי קטנים, ברמה של, אתה יודע, אני סוגר את הפחק של הבקבוק עד הסוף. הדברים הכי קטנים, הדברים הכי בנאליים, אני מסדר שהנעליים עמדו אחד על השני. אני מוודא שלא יהיה אבק על ה... לא יודע מה. אני כאלה, אני לא עושה כלום. אוקיי, מה אתה כן עושה? אני... מה אני עושה? איזה כן, מה אתה כן עושה? יושב בעצלנות ולא עושה כלום. לא, עכשיו יש לי שאלה. אין לי תקסים כאלה או אחרים. מחויבויות, אפילו אוכל, אני יכול שיום שלא אוכל, סתם. אצלי זה ההפך, זה... המחשבות שלך, תקשיב, המחשבות שלך. אתה יודע מה, אז תבדוק ברמה של המחשבות, לא של הפעולות. נגיד שאתה בכלא, אתה לא עושה כלום, אוקיי? תבדוק ברמה של המחשבות, כל מחשבה שעוברת לך, אני באמת חייב את זה, אני באמת חייב את זה, אני באמת חייב את זה, אני באמת חייב את זה. אם אתה עושה את זה כמה שעות, גם כשאתה פוגש מולך את אלוהים ואומר לך כרטיסי כניסה לגן עדן, אתה אומר, אני באמת חייב את זה? לא. לא, אתה לא... מה כן? לא, הבנתי. ואז, אם אתה מבין את זה, עכשיו אתה בגן עדן. כן. מה הבנת? זה מה שאמרת קודם בעצם, זה מחויב ואפשרי, כל הרצונות שיש לי, כל ה... כן, זה דברים שעולים כל הזמן. אולי אני פשוט, כל פעם שזה עולה, אני ארשום, אני חייב את זה, ואז אני יכול לתפוס את זה, כאילו, קשה לתפוס את זה לפעמים, כי זה מתחלף מאוד מאוד. הנה, עכשיו נגיד שאמרת, קשה לתפוס. באמת קשה, מחויב שזה קשה לתפוס, או כרגע קשה לך לתפוס? מה יותר אמת? קשה לתפוס, או כרגע קשה לי לתפוס? התכוונתי שקשה, זה לא קשה, אלא זה פשוט עובר מהר, זה צריך... אולי זה עובר לאט, רק לא יודע לתפוס. יכול להיות. בסדר, אז הנה, זה דוגמה. תתחיל לדייק בדיוק. אבל זה חוזר, אז זה... לא משנה, מה שאמרת זה בסדר. תכתוב בנייר, רגע, אני חייב את זה. דוגמה, עוברת לך מחשבה, אני חייב משהו, אני חייב? כן. אני צריך, כל פעם שקופץ לך צריך, צריך או רוצה? צריך או רוצה? אתה צריך, אני צריך או רוצה? אם קופץ לך צריך, אתה תופס אותו, אתה מרביץ לו עד שהוא נכנע, וואלה, לא צריך, נכון. יש לי שאלה אחרת, באותו דבר. כשדיברת על הטקסים, אולי אני אעשה משהו אחרת, או אולי אני לא אעשה משהו שאני חייב לעשות. אם הדפולט שלי, אוקיי, זה...
עדיף לא לצאת, אתה יודע, עדיף הסייף, הסייף זון. אולי הכיוון הוא דווקא, אז אולי אני כן אעשה משהו שאני לא הייתי עושה בדרך כלל, איזה משהו קטן, אתה מבין? ההפך, כאילו. אני מבין, אבל אני אסביר לך. אני כרגע מנסה למשוך אותך למקום מאוד ספציפי. אני מנסה למשוך אותך לחוויה שאתה לא חייב כלום. כן. האם אתה חושב שהדבר הזה יקדם אותך לחוויה הזאת? שאני לא חייב כלום? כן, לדוגמה. בוא ניתן דוגמה. נגיד דוגמה, נגיד אתה יושב בבית, ואתה אומר אני רוצה לצאת, ואני לא יוצא כי אני מרגיש שאני חייב להשיג משהו, ואני מפחד שאם אני אצא אני לא אשיג אותו. נכון. אז תצא ותגיד לעצמך, בוא ניתן דוגמה, נגיד שאתה רוצה לראות סרט, ואת אומר, אין לי מי ללכת לראות. אין לי מי ללכת. מה המחשבה שאומרת? מחויב שאני אראה את הסרט עם מישהי. כן. עם מישהו, מישהי, אוקיי? אומר, עכשיו אני אלך לראות הסרט, כי זה רק אפשרי שאני אראה את הסרט עם מישהי, זה לא מחויב. נכון. הנה, הנה דוגמה, אתה רואה רק הפוך. מה עוצר אותך? המחשבה שאומרת מחויב לראות סרט בשתיים. לא, לא מחויב, אפשרי. לא מחויב, אבל פשוט לא מספק. תגיד לי, אתה רוצה, אל תחן דרשתי, אתה רוצה להגיע למצב שאתה מרגיש שאתה לא חייב כלום, אתה רוצה להתחיל עם הפעם בשביל הכיף? כן. אתה מבין שכדי להתחיל אותה בשביל הכיף, אתה צריך להבין שאתה לא באמת רוצה, אתה לא באמת חייב אותה? כן. אם אתה לא חייב אותה, אז בשביל הכיף, אם אתה חייב אותה, זה לא כיף. נכון. אתה צריך את התפיסה שלך, את המחויב להפוך לאפשרי. כל מה שנראה לך שאתה חייב, להפוך לאפשרי. כן. אז הנה דוגמה, אני אומר לך דוגמה ספציפית, קונקרטית. אני הבנתי. מה הבנת? אתה יודע, אתה יודע מה יקרה אם אתה תהיה ככה? אתה יודע, בחורות ירצו להכיר אותך, כי אם יש בעיה שטוב לו עם עצמו. אתה קודם כל תרגיש שטוב לך עם עצמך, כי אתה יכול ללכת לסרט לבד, יכול זה לבד, זה לבד, זה לבד, ואתה אומר, את רוצה להצטרף? אתה בא במקום אחר, לא במקום תראי איזה אומלל, אני לבד בבית, אני לא יודע מה שאתה רוצה, אני חייב, תעשי טובה. בהחלט. מה אתה אומר? אני אומר שטוב. מה טוב? לא, מה הבנת? תסביר. מה שהבנתי זה שאם לא אכפת לי לכאן או לכאן, אז אני... בסיטואציה שאולי בעבר כן, זה משחרר אותי מזה. תן דוגמה, מה אתה נגיד עושה פרקטית? קודם כל, מה המטרה? המטרה היא זה להביא אותך לחוויה של... של... שלא אכפת לי. כאילו שזה... זהו, זה בסדר. לא שלא אכפת לך, שאתה מבין שאתה לא חייב, אתה יכול. מבין שלא חייב. לא שלא אכפת לך, אם יש שריפה, אני לא רוצה לבית חייב שלא אכפת לך ואתה לא בורח. למצב שאתה אומר, וואלה, מבחינתי אין הזדמנות טובה להתאבל, ואתה אומר, לא, רוצה לי שרוצה לברוח. אוקיי. יש לך את הבחירה לבחור אם אתה רוצה לברוח או רוצה להישאר. אתה לא חייב לברוח, אתה יכול להישאר. כן, שגם אם יקרה נורא מכל, אז זה לא כזה נורא. לא, שזה אפילו טוב. יום אחד עוד אפילו את זה תבין. אוקיי. אתה מבין, אני מחדד, אני לא מושך אותך למקום של לא תוכל, אני מושך אותך למקום שתבין שאתה יכול לבחור לא לאכול. כן. שאתה באמת תרגיש שאף אחד לא מאיים עליך שלא יהיה לך אוכל, כי אתה אומר אני אין לי בעיה, אני מבחינתי מוכן לעמוד ברעב. אוקיי. מה הבנת? את זה הבנתי, זה נושא אחד. אוקיי. לא, אתה לך סתם דוגמה. ולרשום את המחשבות, את מה שהמוח שלי אומר לי ש... נגיד אני עצבני, אני בבית, אני יודע, זה לא ישנתי טוב, ואז המוח שלי... רגע, רק תשים לב הבדל בין עובדות לפירוש. אני עצבני זה עובדה, לא ישנתי טוב זה עובדה. הפירוש זה כבר, אני כועס על זה. זה כבר כאילו, זה, תבדוק מה האמת ומה אתה מפרש. והפירוש תבדוק אם הוא מחויב. זה גם לא בכלל אמת, אני ישנתי בסדר, כאילו אני סתם חושב שאני מרגיש עייף פשוט, נגיד. אז תתחיל לשקר פחות. אז אתה דופק את עצמך, מה אתה מנסה לעשות, אתה מנסה להמלט את עצמך, מה נסגר איתך? ואם כן, תגיד אני מנסה להמלט את עצמי. לא, אני מנסה להבין למה אני מרגיש כמו שאני מרגיש, למה אני מרגיש ככה עייף, למה אני מרגיש בדיכאון, למה אני מנסה, אני מנתח... אולי נתנו לך כדורים הדוקטור, אתה לא מכיר את זה? שהוא אמר, אני לא הבנתי למה אני כל כך עייף, זה בגלל הכדורים שנתנו לי. אתה לא לוקח כדור... באח הגדול. אה, נו, מה זה? אז היה מישהו שאמר, היום זה התפרסם, הוא אמר, אני פתאום לא הבנתי למה אני כל כך עייף. כן. אז הוא פתאום הבין שזה בעיקר הכדורים שהתנתנו לו. או שכן או שלא. סתם, לא משנה. אז מה אתה רוצה להגיד? אני אומר, אולי אתה כל כך חייב, כי אתה לוקח כדורים בלי שאתה שם לב. סתם, זה הבור מור. אוקיי, בסדר. אוקיי, עכשיו ברמה המעשית. ואז... זה מנסה עכשיו להבין מה אני עושה עם זה. קודם כל, הגדרת מטרה. המטרה היא שזה לא משנה. להצליח להסתכל, לא.
עוד פעם פספסת. אוקיי, רגע, אני אדאג, אל תגיד לי. שיש את האופציה לשנות, או... שתוכל לבחור להגיד שזה משנה, ושתוכל לבחור להגיד שזה לא משנה. שאני יכול לבחור שזה משנה לי או לא משנה לי. יפה, ואז אתה, ואז ניצחת, בעיקרון. יכול לבחור שזה משנה לי או לא משנה לי. אז אתה כרגע חווה, אתה כרגע בלי בעיה חווה את המשנה לי. משנה לי, אתה לא חווה את הלא משנה לי. נכון, אני לא רואה את זה. אז המטרה היא לא להביא אותך ללא משנה לי, המטרה היא להביא אותך למקום שאתה יכול לבחור ומשנה לי לא משנה לי. כן. ואיך עושים את זה? אני אשים על דף נייר את מה שאני חושב שמשנה לי, ו... כל פעם שקופץ אתך מחשבה, אני חייב, אני צריך, אני מוכרח, המילים האלה, חייב, צריך, מוכרח. קודם להוציא את זה החוצה? כן, רגע, מה אני חייב? אני חייב. אני מוכרח, לא משנה, אם עובר לך בראש, אני חייב. אני חייב? כן. בוא נגיד, אסור שיקרה. רגע, רגע, רק שזה לא יקרה. רגע, למה? כל פעם שאתה מרגיש כאילו מחויב משהו, רגע, למה? רגע, למה מחויב? מי אומר זה מחויב? עד שתתרביץ לו כל כך חזק, שהוא יישבר. שבסוף לא יישאר כלום. בסוף לא יישאר, אני אומר לך תמיד, בסוף לא יישאר כלום. אז תוכל לבחור מה בא לך, עכשיו אתה רוצה לשחק, צחק, לא רוצה לשחק, גם צחק. כן, כלומר תמיד יש את האופציה להישאר עם זה, ו... ולא להגיב, לתת לזה להיות. אבל אני רוצה שתיתן עוד דוגמה, נגיד לדוגמה, נגיד ללכת לסרט לבד, ללכת למסעדה לבד, נגיד. כן. למה אתה לא עושה את זה? כן, לפעמים. לא הרבה. עשיתי את זה כמה פעמים, ראיתי שזה לא חוויה, זה לא אותה חוויה. כי? כלומר, אני רוצה את החוויה של ללכת עם הבחורה או עם חבורה. ולבד לא בא לך? אני אשאל אחרת. האם יש דברים שבא לך לעשות לבד ואתה לא עושה אותם לבד בגלל שאתה חושב שאתה חייב מישהי שם? לא, זה לא העניין. מה שאני רוצה זה את החיי חברה ולא את החוויה. אני רק שאלתי, האם יש דברים שאתה רוצה לעשות ואתה לא עושה כי אתה מחכה שתהיה בזוג? אני מת כבר מלא זמן ללך לאיזה ג'אם סשן שהוא יש איתו כבר שנתיים כל יום ואני מתפדח ללכת לבד. הנה, אתה רואה, כי מה האלוהים שאתה עובד אותו, משתחווה לו, חייב להיות שם בזוג. אני חייב שהם יחשבו שאני ככה וככה. כן, נכון. אני חייב שהם ככה וככה. חייב לשים החובות, יש לך המון חובות. תעשה תוכנית לחיסול חובות. יש לי פחד שיקרה משהו נורא שם. בוא נבדוק את זה עכשיו. מה אתה מפחד שמה? אני מפחד ש... זה פקן, אנחנו תמיד חוזרים לאדם כולה. אני מפחד ש... בוא נהפוך את השאלה שלך למשהו חדש. בוא את אותו שאלה נעשה מאחר. מה אתה חושב שחייב להיות שבגלל... שאתה לא מוכן שהוא לא... שהוא לא יהיה. שהוא לא יהיה, כן. אני חייב ש-X, ואם אני אשם, אולי X הזה הוא... אני מסכן אותו. שאנשים יכירו בי שמה, ושיכבדו אותי. אתה חייב... ולא ההפך, כאילו, ולא שיזלזלו בי או לא ישימו עליי. זאת אומרת, שמה אתה חושב שאתה חייב? שאנשים יכבדו אותך. אתה חייב שאנשים יכבדו אותך? אני לא חייב שאנשים יכבדו אותי. ואם לא? אם לא יכבדו אותי, נגיד אפילו אם יזלזלו בי. אוקיי, בוא ניקח את זה. ירקו עליך, אתה תגיע בכל מטר, אתה יריקות. יצחקו עליי... לא, ירקו עליך. ירקו עליך. וירקו עליך, וירקו עליך, ובסוף יחכו שם המתנגשים ויחסלו אותך. אחרי גרוע. נו, אז מה... בוא נשמור את זה מציאותי, כי זה... לא, יותר מדי, כן, ככה. אחרי גרוע, מה יהיה? לא, זה לא נראה לי גרוע, זה נראה לי לא מציאותי, אני רוצה... לא, אני אומר, אפילו אם זה יהיה, מה, אז מה קרה? אז זה מה שיהיה. טוב, מציאותי, נו, לא, כי אתה מפחד להגיד את הפחד הכי גדול. אז מה שיהיה זה שאני אחזור הביתה ואני פשוט לא ארצה לצאת לעולם הבית ו... ואז מה יקרה? אז לא תצא לעולם הבית, ואז מה יקרה? כלום. נכון, הוא יקח פתר את הבעיה. כן. אתה אומר, אבל אני לא רוצה את זה, לא לצאת לעולם הבית, כי אני חייב לצאת מהבית. אתה חייב לצאת מהבית? אבל אני רוצה את זה. כן. יפה מאוד, אבל אתה חייב את זה? לא. מה? אני לא חייב את זה. מה אתה כן חייב? מה אני כן חייב? האם אתה חייב? אני לא חייב כלום, אני לא חייב לחיות בכלל. אתה מבין את זה? אני מבין את זה. אז מה הבעיה שלך להתחיל עם אישי? כי מה אתה מפחד? שמה יקרה? תחשוב, שמה יקרה?
תחשב על זה רגע. מה? מתחבר שלה יבוא מאחורה וירדיץ שמוקות. אז מה? אז מה? אז מה? תחשב על זה רגע, תחשב על זה. לא, יש יותר גרוע מזה אפילו. אוקיי, מה יקרה? מה יותר גרוע? שהיא תרביץ מוקות. לא, זה לא יש לה מכות. סתם, נו, הבנתי, לא אמין יש לה מכות. תשפיל אותך. אני המושפע, כל חברות שלה הראו את זה, יצפר כל חברות שלה הראו את זה בטלוויזיה, אני לא יודע. אז מה, שבדיוק אתה, כן, שתתפת, בדיוק יראו חיים למצדה מסתרת. איזה התנסו מעליי. ומה הבעיה? ומה הבעיה בזה? ומה אתה חייב? מה האלוהים שאתה עובד אותו? איזה אליל נמצא שם בשכונה? איזה... כמה אלילים אתה סוחב איתך לדרך? לא, אסור שזה יקרה כזה דבר. כן. שום פנים אוהב אסור. למה? למה אסור? אין סיבה טובה. מה? אני חושב שלא מוצא לזה סיבה טובה, למה לא? מה זאת אומרת? מה, אתה משוגע? די משוגע. אה? די משוגע. לא, לא, עכשיו ברצינות. ברצינות. טוב, תסביר. אם אין סיבה, אם אני לא... אין סיבה או שאתה לא יודע מה הסיבה? אתה בטוח שאין סיבה? אולי הסיבה ואתה לא יודע. חיפשתי, אני מחפש איזה סיבה. ואתה חושב שאולי תמצא סיבה? לא. כי אם אתה תהיה בטוח שאין סיבה, אתה פשוט תירגע. לא יודע, מה יכול להיות כבר? יודע. לא יודע, זה עדיין נראה לי מאוד מפחיד בראש שלי, נגיד מול אנשים, להתחיל את המול אנשים, פתאום רואים, פתאום זה, שצחקו עליי. אני לא יודע למה זה כל כך אחר. קודם כל בוא נחשוב על ההפך. בוא נגיד שאתה מתחיל עם בחורה ליד אנשים. אוקיי. קודם כל, זה מעריך אותה יותר. דבר שני, אנשים מעריכים... בסדר, היא מעריכה אותך יותר, כי זה מחמיא לה יותר. דבר שני, יכול להיות שזה מביך אותה, כי אם היא תגיד אני רוצה, זה כאילו היא אומרת אין לי. אוקיי? נכון. אבל דבר נוסף, מה אנשים יחשבו עליך? שאתה אמיץ. שאתה גבר, שאתה לא מפחד. הנה, אתה מול אנשים אומר, אני רוצה. זה לא מה שקורה בראש שלי, אני לא חושב שזה מה שמחשב. רגע, אני רק אמרתי שיש את האופציה. יש את האופציה הזאת בהחלט. תראו, תראו איזה מסכן, תראו, אין לו. תראו, וואלה, זה גבר, היינו רוצים את כמובן. נכון, יש שתי האופציות. נו, ומה האמת? אתה תחליט מה בא לך. בא לך להתחיל איתה? תחשוב על האופציה הטובה. בא לך לא להתחיל איתה? תחשוב על הרע. אתה מבולבל, תגיד, אני לא חייב שום דבר, אתה עושה מה שאתה רוצה. אני יכול לבחור מה לחשוב? אתה מבין מה אני אומר? כי נראה שהמוח שלי בוחר בשבילי. אז איך עושים את העבודה הזאת? אם אתה רוצה להתחיל איתה, אז אתה מתחיל לראות מה טוב בזה. ואם אתה לא רוצה להתחיל איתה, אתה מתחיל לראות מה רע בזה. מה טוב בזה מכל הצדדים, בשבילה, בשבילי, בשביל כולם, למה... כן, אנשים יחמיאו לך, וגם אם היא לא תרצה אותך, אתה עדיין תישאר בה, טוב, טוב, היא כנראה לא נעים לה להגיד שאין לה. אבל אתה שווה, אתה אמיץ, אתה כאילו בעל ערך. זהו, זה נראה לי כאילו... מה אז אתה אחר כך יכול לפנות אליה בצד ולגיד, תראי, אולי לא נעים לך מהאנשים, את רוצה? שמע, היו לי סיטואציות בחיים שאני פשוט ניסיתי את הדבר הזה וזה יצא שאני נורא הבכתי את כולם, אבל אחרי זה אמרו לי... מה אמרו לך? כן. אבל רוצה לקחת סיטואציה, ישבתי באיזה בר ואני ניסיתי עם המלצרית, כי סתם, אני לא יודע מה. אז חברים שלי כאילו אמרו לי חסק, תקשיב, זה היה מביא לזה פה זה שם, ואז באה אליהם מנהל, ואומר, תקשיב, אל, כאילו, היא באה שלא לא נעים לה ממך, לא נעים לה. טוב, אולי היא חוותה את זה כסוג של הטרדה, כי זה מקום עבודה שלה. בדיוק. בסדר, אז זה משהו אחר. אז אני לא מפחד להטריד אותם שאני... לא, אבל מה קרה? מה זה, מי אמרו לך להטריד מישהי? לא מדובר על זה. בסדר, נו, אז זה חרגת מהגבול הנורמטיבי. אני ניסיתי להיות נחמד, וזה יצא הטרדה, אתה מבין? לא משנה, אז לא קרה כלום. אז מה קרה? אז מה? אז מה קרה? כן, ואז רגע, ואז מה קרה? כן, ואז... ואז אמרתי, אוקיי, אני לא אעשה את זה יותר בחיים. אתה יודע כמה החברים שלך מקנים בך? הם לא, הם מצליח להם, הם מרחמים עליי שאני לא... אני יוצא פתטי, שאני לא מצליח להם. אתה יוצא פתטי כי אתה כל הזמן, כי אתה משתפן. נכון. אבל אני אמרתי שהם מקנים בך לא על זה שאתה משתפן, הם מקנים בך על זה שניסית. אז יש שאני עשיתי, אני מכנים לך. עכשיו, דבר נוסף, נגיד שאתה מתחיל עם המלצרית, אתה לא צריך להתחיל איתה באופן ישיר. אם אתה יש לך ספק,
תעשה בעקיפין, תעשה איזה משהו של חצי מסר ותראה לי איפה זה זורם. זהו, עכשיו אנחנו פה נכנסים לאיך לעשות את זה, וזה ששם אני הולך לאיגוד. לא משנה, תקשיב. אני לא רוצה להתעסק בטכניקה. תקשיב, לא משנה, אין שום טכניקה, אני מסביר לך משהו. קודם כל, תבין שאתה לא חייב כלום, זה ישחרר אותך רגשית. זהו, אני רוצה להתמקד בזה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. קודם כל לא חייב כלום, אני יכול להתחיל איתה, אני יכול לא להתחיל איתה, אני יכול שיסנאו אותי, אני יכול שאוהבו אותי. כן. יכול שנדעו אותי, יכול שיעריץ אותי, הכל טוב. כן. ואם זה לא טוב, אז זה לא טוב. זהו. כן. להפך, אני... אני בקטע של לעשות דברים מחוץ לקופסה, שהם לא... זה המקום שאני רוצה. כן, שאנשים יגידו... מה... לא, תשע. אתה לא צריך להשתגע. אני מסביר לך, אתה צריך בחוויה שלך לחוות, אני לא חייב כלום. קח את הפתק הארור הזה, המבורך הזה, ותקשיב, אני לא חייב זה, ולא חייב זה, ולא חייב זה, וטוב מאוד שאין לי, וטוב מאוד שיש לי את מה שאני לא רוצה, וטוב מאוד שאין לי את מה שאני רוצה, טוב מאוד. אוקיי. למה? כי אני דפוק, אני טיפש, כי מגיע לי עונש, את כל הרגשי נחיתות שאתה יכול להכניס, פעם אתה כניס. טוב. אני שונא את עצמי, טוב מאוד שאני מפחד, טוב מאוד שאני אובססיבי, הלוואי שתמיד אני אבודד, ככה. שגם זה נכון, כי יש דבר טוב בכל הדברים האלה. זה נראה לך לא נורמלי מה שאני אומר? קצת. יפה. כאילו, נגיד, הלוואי אני אבודד, אני קצת... הלוואי שאני אבודד, הלוואי שאני אעמוד מעורבות להיות. מה אתה אוהב בזה? איך אני יכול לראות דבר כזה? למה? לא, מה רע בזה? אתה יודע את מי אתה לעולם לא תכיר בדרך הזאת? את הבדידות. אתה בודד מהבדידות, אתה אף פעם לא תצליח להתעדד איתה. כשאני אומר, הלוואי שאני אשאר בודד, אני בעצם, למי אני, שאני הופך להיות חבר של מי? של הבדידות. כן. אתה אומר, מה פתאום? למה שאני ארצה בדידות? את ממי אתה מרחיק את עצמך? למי אתה אומר, אני לא רוצה להיות חבר לבדידות? לא, אני לא מוכן להתבדד. לא מוכן להשתעמם. לא מוכן לממש את הפוטנציאל, לא מוכן. אתה יש לך מלא אויבים. הדיכאון זה אוהב שלך, החרדה זה אוהב שלך, התסכול, זה יש לך מלא אויבים, אני לא אויבים שלי, הם חברים. הם חברים, וגם ההפך שלהם חברים, אז מה המסקנה? שהם גם אויבים וגם חברים. ואני מחליט אם הם אויבים או חברים. הם חברים, אתה יכול לראות את הדברים הטובים שבהם. מה רב, אתה יודע מי הכי בודד בעולם? אלוהים. לא היית רוצה להתחלף איתו, אבל אתה צריך להיות בודד. תחשוב, אלוהים הוא אחד, נכון? לא, אני לא הייתי רוצה את חלפתך. אתה מעדיף להיות פה? מה אתה מעדיף? להיות הבימאי או שחקן? כי פה יש עוד סיכוי, פה יש אפילו אשליה של סיכוי. אבל אלוהים עובד עליך, הוא מנתב אותך. אתה לא מעדיף פעם אחת להיות הוא, אבל אם תהיה הוא, לא יהיה לך למי לספר. לא יהיה לך למי לספר, כי אתה כבר הוא. נכון. מה פתאום? תהיה כמוני, שאתה גם אלוהים, אתה גם יכול לספר לבני אדם. גם וגם, שילוב. כן. אז אתה לא זה ולא זה, אתה לא אלוהים ולא בן אדם. טוב, בוא תסכם או מה שאתה רוצה. זה בסדר. יש לי... הבנתי. בכל זאת. אוקיי. חזרה. אז אמרנו... תן להגיע לזה רגע, בסדר? תן, קצת לקח את הזמן. יש לך 37 שניות. להיות מוכן... 38 שניות. להיות איפה שאני. כלומר... לא. לא, תעשה הפוך. אני מגיע לזה. תעשה בהיפוך. להיות מוכן, לא להיות מוכן, להיות במצב שבו אני לא מוכן לאיפה שאני. זה בהפוך על הפוך. כן, להיות מוכן, להיות בהתנגדויות. כלומר, ו... עכשיו הגיע המשיח. כן. לחוות את החיסרון כשלם. כן, ולהגיד ש... להבין שזה אפשרי ולא מחויב. לשאול, לבדוק. מה זה זה אפשרי? שמה אפשרי? המצב שאני מתנגד לו. כלומר, אני רוצה שזה יהיה שונה. האם זה אפשרי או האם זה מחויב? ולתפוס את כל המחשבות האוטומטיות שלי שאומרות לי שאני חייב ואני רוצה דברים ושזה חייב, יש דבר שזה צריך להשתנות וזה צריך להשתנות ו... אני חייב לממש את הפוטנציאל שלי, אני חייב זה. אתה חייב? מה רב להיות כיסא? כן.
כן. ו... זה לפתח סוג של אדישות לגבי העניין הזה, להגיד שלא אכפת לי גם להיות ככה. לפתח סוג של יכולת להיות אדיש. כן. אתה מבין את ההבדל? כן, להגיד שאני יכול להפעיל את האדישות. אתה יכול להגיד, בא לי להיות אדיש, יכול להגיד, לא בא לי להיות אדיש. נכון, אני גם יכול לסבול ולהתנגד מבעלי. נכון. אוקיי. טוב, הבנו.